Nasıl? ואתה מסרת את נפשך, מסרת את נפשך. בשביל זה זכית, רב ישראל, בשביל זה זכית. בשביל זה זכית. יאללה, שלום עליכם, רב ישראל, למאיר לרעננה. ומחילה שלא הבאתי צדקה, אז יש פעם הבאה, אז מחילה. מחילה, באמת מחילה. זה בסדר, רב ישראל, זה בסדר. מחילה, זה רק לך? כן, בסדר. כותב תפילות, כן. חום מילו של רבינו. אני מרגיש, אני מרגיש. הוא החיות של חום מילו, של חום מישראל. הוא יורים היה אז המייס ובסוכו. מה אני אעשה? מה היה לי אמרת? אתה חכת לי. מה היה לי להגיד אמרת? זה העיקר זהו, אני שום דבר, אני אפל את האפל של הרצאים שלי. יאללה, שלום. יש פה אנשים, רוצים לראות אתכם, לקבל ברכה. כן, כן, נדבר איתכם. רוצים לדבר איתכם, שני אנשים. איפה? מרמת השרון. אין לי כוח, אין לי דיבור, אין לי... רק מהנגיד השלום. יושב כאן, זה גם כן נס, נס מן השבועים. הרב מתפלל עלינו לזיווג גבון. כל הדין הם יבירו, יאו, דוד בן קאר. למקום מסוים, או לבלבי מסוים, זה מפני שהכרה כבר פורות. אם הרב דרג מגיע לבוא, לא מפני שאתה לא פיפה. לא מכוח הרצון שלך, אלא מכל מיני אני לא מבין מה חלל, אני לא חלל בעבר.
השם יזבורך. יאללה. שלום לכם, כל טוב. תן לי גזונת ברכה והצלחה ובשורות טובות שעות מחמות. אתה פה, אתה שרת אותו או מה? אני תמיד את אותו. לי, איזה נוי בי שבת. לי, אך, יש אחד שהוא ביקש. כן, כן, כן. לי, נוי בי שבת. הנה, הנה. בבית שלו יש כל יום ראשון שיעור בספר לקוטי מוהר"ן של רבנו. כן, אני מגיע. יש לו זכות גדולה גדולה. זכות גדולה. יש לנו חיים. נכון. יש לנו קורה. נכון. יש לנו שביבור. נכון. זה קורה שביבור. מה עוד רוח הזה עוד מוהר בזה חדש בגבור. בשבילנו. סבא, אם סבא יבוא לשבת, במוצאי שבת יהיה שיעור בבית, בליקוטי מוהר"ן. סבא זוכר את יעקב אולצברג? את יעקב, סבא זוכר? יעקב אולצברג. הוא גם מגיע לשיעור. כן. הלוואי. כל מוצאי שבת. כן. הסבא מגיע לשבת. דברים טובים. מה זה? זהו הגולה. זהו. כוחי איתנו. לכל הישועה. נכון. שבזכות זה נקבל משיח צדקנו. אמן, אמן. יאללה. הסבא בא אלינו לשבת? הסבא בא אלינו לשבת? ובאלינו אני צריך... כתובת. כתובת. מקום. לכבל את זה, לכבל את זה. כן. אני לא יכול ללכת. כן. אני לא יכול לקרוא לפה. אפילו שיח אז אני לא יכול. אנחנו נעזור לסבא, כל מה שצריך. אמרו לה, תפיל. תפיל. אמרו לי סבא, יוכלו לעבור ולחבר. כן, כן. הוא ריח טיטולי. הוא ראה אותו, כן? אחד נפל לי, ופעמה, עוד לא, חדש. כן, עשודם. רגע, מי יפיע אותו? זה לא נועה קבוע. אני יכול... הוא יכול לתת לי הוראה להיות... לא, אתה לא נפנה עוד... זה עוד משלי, דבק שלי, אני אביך... אבל אני לא יכול לסתם בכם. מתי אתה רוצה לבוא? אתה רוצה השבת הזו? הקרובה? השעה... אז עכשיו אנחנו ניקח עכשיו את סבא, היום? נשמור יא, לחוטי מרון, מה שזה...
איזה ישוע זה, איזה רפואה, איזה לכל סיכוננו ולבדינו והכל, איזה הכל, יותר לאמונה, תשובה, בכל מה שמדבר לדבר. הסבא בא אלינו עכשיו? לא, דבר כזה עוד לא היה באוהלו. עכשיו נגזר לנו תלמרו על כזה שהוא כל חייתנו וישועתנו הכל לא שומעים. אתה רוצה לנסוע, אני אשאר אם יגיע אותו, אם הוא מכניס את הפולו שלו. אותו חדש. אני מוכר, בסדר, אז מי נוהג לירושלים? אני אותו. נוסעים. אפילו... לא יש, מה הבעיה? אז זה בואי איתה. מה, לא תנהג של סבא? כן, מה, כל מי שעות, אני רוצה לא תפעיד. מה הבעיה? אני לא יכול לנהוג, אחי, מי שיש לו רישיון, נוהג באותו, מה הבעיה? לא הולכים לטייל עם זה, לא הולכים אחורה, אין שום צלחה. תגיד תודה רגע. עוד לא יש חדש. כן. בסדר. תגיד את זה לזה, תגיד לו. נו, מה זה? סבא, אבל מי ינהג? מי ינהג באוטו? מי ינהג באוטו? תגיד לו שאתה מסתם על כדאי. אני יודע. תגיד לו שיש לו... רגע, אבל לוקחים אותו להגיב לשלם. לא, אתה מי ידע לך? זה היום שלה. יום. כן, כן. לא, סבא, אני שואל מי ינהג. לא, סבא, אני שאלתי מי ינהג. מי ינהג את האוטו? כל אחד מקבל לפי מה שהוא צריך. כן, בכל דיבור. בכל דיבור. דבר כזה חדש, שהוא עוד לא היה בורא לו חלק כזה, שהוא יכול לעזור לנו. והוא מוזר בבל בנים, ומוריד את זה שלנו בזבור, ככה שבנים, ככה, הכל.
רק אבי אבטו לדעב לו איזה דיבור זה עובד. זה הישבוע שלנו. גויים יצלו לגמור. מעזרת השם. רק השם אנחנו צריכים להשתדל ולהתגעגע לכל דיבור של רשום עלינו. כל דיבור, כל חיפינו. בשבילנו. כל אישנו, כל ילדינו. שלנו, ושל כל דיבור. ומאים. כל דין. צ'אבס. כן, מה זה זה? יש לכם אוטו, אוטו נהג. איפה מנחם? מנחם פה. מנחם? אני כאן, אני כאן. האוטו שלך זה האטו שלך. מה שלי? האוטו שלך והאטו שלך. סבא גיצ'אבס. צ'אבס. שנזכה לשמחה אמיתיס. אומן. ועבור לביתו ירס רבינו. בן הקודש הוא בן שמחה. בן שמחה, לא. הרב שפטר וקסלר, הוא היה מגרמניה. כן. האבא שלו היה רב בגרמניה. מגרמניה. הוא היה גדול בתורה ואיש קדוש. קדוש. לא כמו היה רב רבן שלו היום. כן. הוא הלך בשוק וראה בחנויות, הוא כותבי זאת, הוא נחלף, הוא ראה בגדי גוף ובני, הוא ראה ואמר, אמרו שקודם הוא לבוא לו לתסבור, אז הוא בא הביתה. אברהם, שקט אברהם. ואמר לאבא שלו, אבא, אני רוצה לנסוע את הסבור. טוב, אני רוצה לנסוע את הסבור. כך שאתה לנסוע. הוא בא לאת הסבור. שהיה פה גאון קדוש. מפורסם. הוא לקח אותו לחתם, הוא היה איש... אבשרינו היה איש קדוש. יש להם מזוויל. אבשרינו וקסלר. וקסלר. מגרמניה. כן. הוא חירב את המשפחה שלו בגרמניה וגם עוד דבר ש... לרבינו. לא, בדרך שוד ומרצל, הילך מוליך עם אויסוי. סבא, בדרך שוד ומרצל, הילך מוליך עם אויסוי. הוא זכה. הוא היה גדול בתורה. ואני איש פשוט לגמרי, שהוא אהב אותי, ולמד איתי, ודיבר איתי, ומצא מתכון נפש עליי. זכור של רבינו. לקרא בו של רבינו. אמור היה לו, זהו, יום ראשון. הוא לא היה לו איפה נעשה. מוצאי שבת, לא היה לו. המשפחה שלך, אבל לא... לא הספיק. מה כן? שאלו, אני יכול לבוא איתו. אני באתי
חדר, חנוי, שתי דקות, דקות ראשון. מה פעם לי? כל בסדר. את כל הבית. כל מה שיש בית הוא פירור והמרק. אני רוצה רק להגיד לו שלום ושיבוא אלינו. למד מביחד. וירקד מביחד, והיינו בשינו עליי כמול ולד. עכשיו היו בשמחה גבוהה מאוד. בירושלים, סבא. בירושלים. בירושלים או בטבריה? דיברתי מטבריה ובירושלים. אה, בירושלים. שהייתי או ירח שלו, משהו לדבר שלו. השמחה שלו. הריקודים שלו, הוא יוגיש, שרבן הגודל שהוא נמצא ביד ישראל. בוא תישאר ברחוב. זה ישועה גדולה, לכל לאחר נשמור, כמו שהוא. באיזה מצב שהוא? הוא פצח, הוא נשן לפניו. הוא נשן רגל חדשים. אקו חלב. הלכות הדבידוס. ראו שאנחנו נעסוק בזה הרבה. ויוכים לאורות שלנו, שלא נסגר לדיים ואוילום. טוב, בואו רבותיי. אז כל טוב סבא, גד שבס. כל טוב. מה צריך שאתה רוצים? כן. יש אותו. שלום. אני עושה. טוב, נוסעים, חבל על הזמן. מי זה? משה, משה. משה. משה, איש האלוהים. מה? מוישלה. משה. כבוד הרב, מוישלה. זה הרב משה. משה בן דור ממושב ברקת. ממושב ברקת. מושב ברקת. מה דבר? ממושב ברקת. מושב. ממושב ברקת. משה. מיינשלה. טוב. הוא ידע רבנו? אוי, זה זה רבנו. לומדים. זה ליקוד לדבילות. להתראות, כל טוב, שלום. הרב, אנחנו רואים אתכם לשבס. אני לרב. סבאלה, אתה בא אליי לשבת. אני מוכן. מוכן? יש לי אותו. יש לי נהג. וגם יש לי נהג. מנחם, מנחם. טוב, אז אחרי הטיפול שיניים, אתה בא לראות. הוא הנהג שלו. בסדר. אני נתתי לו כתובת, אחרי טיפול שיניים בירושלים, אתה בא אלינו רמת גן לשבת. מה זה הגעת למושון? כל טוב, תן לנו ברכה, כי נהיה ברוכה. הוא לומד את הדירות, את האור של הרב. אמן. שהוא אור של כל הדור. של כל התשובה. של כל אחד מישראל, של כל הגולה, של כל אחד מישראל. הוא נותן לו, רבינו הקדוש, רחמו לו ונותן לו תיקונים ותשובה לכל אחד מישראל כמו שהוא. אז כל טוב, נראה אתכם לשבת. כל טוב, שלום. יש לכם אוטו ונהג. ראית? שמעו פה מספיק אנשים? לא להפסיק את פניו עד שהוא יתמגיע לבעיה. מבללים עכשיו. לא, לא, תקלו לכל הזמן. עד שהוא מגיע. כל טוב, להתראות. אומן. שבת שלום. שבת שלום. עד שלום, זמן שלום. Hey, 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 hey
שגומו, שהוא היה משוקע בצחרתו, כל הדבות,
זה משהו צדיק כזה, צדיק קדוש כזה. לא רואים קודות. אני ראיתי לנסה בירושלים שקר ולא יגעו דמעות. אני... איך המזמור, דיבר מה זה המזמור, בדמויז, חמוז, כמו יש. והויה כל החדר, כל המקום, הויה קדוש. והויה, הויה כל החדר, הויה מהדמעות שלו. אוי, הכל... רטוב, כן. הכל רטוב מהדמעות שלו, הערב, והכל, כן. הוא גם מדבר משהו מזבור, בדמור שואל, מי שנשארו נשאר בחיים. ואי גדל בכל העולם. כל העולם לא יועדים. מי שניסה, שצריכים לדבר משהו נזבור. אני ראיתי אמת כזה, נשיאות נפש כזה. אז זה מקבלים רק מרבינו. לדבר משהו מזבורך, רק שיועיד את מקבינו. יש על גיל הדילס, על גיל הדילס כולו מדבר משהו מזבורך. כל יהודי ידבר משהו מזבורך. לא, חשיכת לחם לאכול. איך הוא היה שמח? שבלו איזה שני דורים. אני ראיתי בעיניי, וממש ראיתי את האלוקים מפלגת שלנו מן היום. הוא עשה כל אחד בשמחה גדולה. הוא הבא לך, הכל הוא אלו. הכל הוא אלו. כל הלומדון, כל הגוינון. לא יודעים אם ששיח לדעתו, מה שלמי שבור, רק חברים מהגורים לגע. אמרו, אני מדבר עם השם מזבור, אני אהיה למדרם. לא רוצה, הוא רוצה להיות למדרם מפורסם. רואה לו, כולם, בכסף. מלוכים, קדושים. וראיתי כזה, צניעות כזה, אמש כזה, שהם היו קשורים, איזה משהו מזרור. ילד, ילדה קטנה,
אוי אלו. ארבע בנות ובן יחיד. בן יחיד הוא מרדכי ואוי לו בת אסתר. ושילום ניסו ביתו וסבלו לעולם, מה שלעולם הם בכל דבר. והוא והילדים לא ישמחים עם רגלים. שיש הרבה נבואי לו. ברכת המזון. לא, לא, אני לא יכול. אני חלש, אני לא יכול. אין לי קול, אין לי... לא, תגיד, מה עם החבונים? אני שואל, את רואים לי, הולך. קביסול, אין זימון. אין זימון. בזכות הליקודי תפילות? כן, הוא יאכל בחדר, הוא מאכל את זה איתנו, הוא מצחים איתנו, הוא מאכל איתנו לדבר ולשאר שבזכות הוא באמת. עוד לא נשמע דבר כזה, אבל... אני לא יכול ללמוד אם אני לא קורא ליקודי תפילות. יש נפש כזה, לא רואים ולא יודעים, כאור, מהאור והטוב שיש לנו. Amen.
היו עם של ישבנינו, עם של רבינו, עם שלנו, עם של קודם. לא ילכים מהם. ונו שם, אלו מנעת רלדנו בכל רגע, לב חדש, דברו כדך שלא ישים חדשים, ותשובה חדשה. לא יודעים כזה בכל עולם. עוד כל עולם לא יודעים רק ללמוד שיש למדם, ופורסם בעולם, כן. אבל לדבר משה מזרור, הרבה מהקודש קודמר, הוא תיקן לנו לדבר בכל יום, שעה, לא פחות משעה, אין משה מזרור. לא, דבר הזה ידוע בו, לא? אמץ כזה, לאויים, לאויים, רק אבי מהקודש, ומתת עם השחבר, וליד כל עולות. אם הייתי בן ליד וונדר, אם הייתי בן ליד חדש, כל יום ליד חדש. Oh, yeah.
אני שואל את עצמי, סבא, עד מתי אבלה את ימי בהגה שכזה? עד מתי? רבנו שואל, אומר, עד מתי אבלה את ימי? בהתבודדות, הוא אומר, בהתבודדות, רבנו אומר, עד מתי אבלה את ימי בהבל שכזה? ולפעמים אני מתבלבל ואני אומר, עד מתי אבלה את ימי בהגה, בהגה שכזה, בהגה של המכונית. עד מתי, סבא? אז רציתי את הסבא להיות נהג ולפרסם שם רבנו.